אנחנו קוראים את פרשת השבוע אה, על טעות של מרים. באמת זה דבר פלא. איך יכול להיות דבר כזה שצדקת כל כך גדולה כמו מרים, אה, תבוא למקום כזה לדבר אה, שרה באחיה. לפעמים אנחנו במצב אה, פלא. מצד אחד, הקדוש ברוך הוא, עושה לנו קרבה גדולה. והקרבה הגדולה עלולה לפעמים לבלבל אותנו ולתת לנו תחושה שאפשר להקל ראש אח שלה, הכי קרוב אליה. ומרוב שהיא קירבה אותו והצילה אותו, אז יש לזה מין תחושה שמותר. וזו הטעות. כי... הקרבה הגדולה אסורה שתפגע חלילה בכבוד, בכבוד, בהערכה. ואנחנו אומרים לעצמנו, אם מרים, כל כך קדוש, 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 קדושה גדולה, כל כך מעלה גדולה יש לה, היא טעתה בדבר הזה ולא אמרה את המילים הנכונות, גם אנחנו צריכים לדעת שעם כל הקרבה שיש לנו, גם לקדוש ברוך הוא וגם אחד לשני, צריכים לדעת, גילו ברעדה. גם אם בית המקדש שאנחנו מזמין אותך אליו, יש מצווה מיוחדת של יראת מקדש. תמיד צריך לזכור את זה. הקרבה, גם האדם לאשתו, אסור שתפגע בכבוד. אז אני ללמוד את הלימוד החשוב הזה, אמן ואמן.